אלא גם אני הבן של רבי שמעון פולק, זכר לברכה, שהיה מלמד אצלו, ואמרנו רבינו הרב ניסן פינסון, והיה לו הערכה גדולה מאוד אליו. אני זוכר כשהייתי קטן, ואחד ממי ראשון הלכתי לקולנוע. זה היה נפוץ. אז הוא תפס אותי בפינה, יום שני בבוקר, הוא אמר לי, שמעתי שהלכת לקולנוע, סינמה. אמר לי, מה יש לך לחפש שם? אתה בן של רב, תלמיד חכם, מה אתה מחפש שם? אני תפסתי את הדברים, אמרתי, טוב, טוב, בסדר. אבל כשאדם גודל, בגיל, כמובן, לא בדעת, אז הדברים הללו, הם נשמרים אצלו טוב טוב, ואני זוכר אותם תמיד, מה יש לחפש בכל מיני שטויות, תמיד היה אומר לנו, ללמוד תורה, להתקדש בעולם הזה, זה כל המטרה שלנו, שבאנו לעולם הזה, והפנים שלו, המוסר שלו, היו ממש, הם נר לרגלנו, וזה לא לחינם, שפטירתו סמוכה לחנוכה, חנוכה זה מלשון חינוך, והוא היה כל כולו מאותו חינוך. יש הרבה קשר בין חנוכה לחינוך, בהלכה כתוב שמדליקים את החנוכה, את הנרות חנוכה, משלוש נפחים עד עשרים אמה. זאת אומרת, דרך דרש, מחנכים את הילדים, את הבנים, את הבנות, מגיל שלוש חודשים עד גיל עשרים, אחר כך זה כבר מאוחר. זה הזמן לתפוס את החינוך. וככה, הרב בינסון, זכר לברכה, היה לחנך בגיל הזה, בתקופה הזאת שהייתה תקופה מאוד סוערת, כל אחד יודע מה הייתה התקופה אז. הגמרא אומרת במסכת עירובין על רב פרידה. רב פרידה היה לו תלמיד אחד שהיה לא תופס בקלות, היה צריך להסביר לו כל דבר 400 פעם. ביום אחד היה מסביר לו איזה סוגיה, הגיע לפעם ה-400, הוא רואה, הוא לא קולט כלום. אמר, מה נשתנה הפעם מכל הפעמים שאני מסביר לך? אמר לו, אני רואה שאתה עומד ללכת, אתה שם את החליפה שלך, את העניבה שלך, אתה מיישר, את הכובע שלך, אתה עומד ללכת, אני כבר לא קולט. אז ישב ולימד אותו שוב עוד פעם, 400 פעם, ואמר לו, אני מבטל את מה שיש לעשות בשביל ללמד אותך. הסיפור הזה ידוע שקיבל שכר גדול, יש אומרים שחי 400 שנה, יש אומרים שקיבל את העולם הבא, הוא והדור שלו, אבל מה זה אומר לנו? שבתקופה הזאת שבתוניס כולם עמדו כמו רבי פחידה, הם עמדו במצב של פחידה, הם עומדים לצאת, הם עומדים לעלות לארץ, כל אחד במצב שאני עכשיו צריך לצאת. ואז הרבי זכר צדיק לברכה שלח את השליח הזה לומר לנו, אני באתי פה לחנך אתכם, אני לא ממהר בשום מקום, עד שיבוא משיח אני נמצא איתכם פה. וזה בעצמו, זה צעד של חינוך, זה לקח של חינוך, זה מוסר של חינוך. זה רצון שמה שאמרנו יהיה לעילוי נשמתו, והצדיק הזה מורי ורבי, הרב פינסון, זכר צדיק לברכה, יהיה מליץ יושר לעם ישראל. אני מסיים בדבר תורה של הרבי מלובר, זכר צדיק לברכה. אני כל פעם, אני אומר את הדבר תורה הזה בפרשת בישב. אומרים שהשבטים מכרו את יוסף וקנו נעליים עם הכסף הזה. אז הוא שואל, למה קנו נעליים? בשביל מה? מה אכפת לנו? קנו נעליים? הוא קנו לחם? מה אכפת לנו? מה באים ללמד אותנו רבותינו שקנו נעליים? הוא אומר, אחרי שמכרו את השבטים, הם הרגישו שמהשנאת חינם הזו הולכים לצאת לגלות. כשאדם יוצא לגלות הוא צריך נעליים טובות, לכן הם קנו נעליים. וכל זה למד אותנו שאסור שיהיה שנאת חינם בינינו, כולנו בני אחד, אנחנו כולנו צריכים להתחזק, להעיב את המקום, כמו שאמר, השקחה בחוץ, אם אדם יוצא בחוץ,
תקרב אותו, תנשק אותו, וזה היה מורנו ורבנו, לקרב כל יהודי באהבה, להאיר את הפנים לכל אחד ואחד, יהיה זכרו ברוך ונזכה לגאולה שלמה. אמן. חזק וברוך. Thank you.